אוקיי, אז שלום לכם. אז זה הווינדוס 11 שכרגע מותקן לנו כבר שבוע. כמובן שהווינדוס הזה, הדרישות שלו זה למעבדים שהם חדשים יותר ומחשב שהוא יותר חדש. זה הבקשות כרגע של הווינדוס. מי שרוצה להתקן אותו כמובן מהעדכונים שבאים אלינו מכאן, כמובן למי שיש Windows 10, יכול לעבוד גם עם המפתח. כמובן שיש מפתח שהוא רכשתם אותו והוא של Windows 7 או 10, הוא יעדכן לכם אותו גם כמובן ל-Windows 11. אז פה אתם עושים את ה-Windows Update, ומפה הוא ייתן לכם במידה והמחשב שלכם הוא חדש ומעבד חדש לפי הבקשות שלהם. עכשיו תראו, לפעמים אין לנו את היכולת כמובן, או אין לכם את המחשב החדש בשביל להוריד את הווינדוס 11. אז לכן מה שאנחנו אמורים לעשות זה להיכנס לאינטרנט, לגוגל אפשר גם, נרשום שם הווינדוס 11. אוקיי, אז מה שאפשר לעשות, כן אפשר לעבור גם את התהליך הזה במידה ולמי ש... הממשק אומר שהמעבד או איזשהו אופציה שלא נותן לכם לעבור את העדכון לווינדוס 11. אז מה שאפשר לעשות, אנחנו נכנסים לאתר הזה, אני אשים את זה בקישור של הסרטון. אז אחרי שאנחנו נכנסים, תראו, אפשר לבדוק את המחשב, האם הוא באמת יש לו תאימות, מורידים את זה, אתם מורידים את זה, מתקינים את זה. זה תהליך מאוד קצר, שם הוא יכול להגיד לכם במידה והמחשב שלכם הוא כן יכול להפעיל את הווינדוס 11, במידה ולא. תראו, אני מעדיף שהמערכת ההפעלה תעבוד נקייה. יכול להיות שהמעבד לא יעבור לכם את הבדיקה, יכול להיות שיש עוד לוח M שלא יכול לעבור את הבדיקה, יש להם עכשיו מערכת שהם צריכים את האופציה של ההבטחה שנמצאת גם, אז יכול להיות שאין לכם גם את זה במערכת, במחשב עצמו. אוקיי, אז פה אתם נכנסים, אתם יכולים להוריד את המערכת ההפעלה של 11, מפה אתם מורידים אותה כמובן, מעבירים אותה ל-USB. לאחר שאתם מעבירים אותה ל-USB אתם יכולים לעשות התקנה נקייה, אבל שוב פעם לבדוק לפני כן את האם המחשב תואם לגרסה שהוא מבקש. אוקיי, אז זה המערכת ההפעלה. כמובן שהמחשב שלי הוא חדש והוא הופיל את זה דרך העדכונים, יחסית אפשר לחכות קצת, כן? כי רק עכשיו הם התחילו לפרסם את Windows 11 ועדיין יש בהם באגים קטנים. כרגע מערכת ההפעלה 10 היא טובה יותר כרגע מ-11, למה? כי אין בה באגים כמו שיש ב-11, כי ה-11 היא רק ההתחלה. יהיה להם עוד עדכונים וחידושים. זה רק איזשהו שדרוג כרגע קטן שעשינו. ולאחר מכן יהיה להם עוד עדכונים ועוד גרסאות חדשות של 11. אתם יודעים, כל דבר שיוצא חדש אמורים לחכות עד שיהיה לו גרסה שנייה או שלישית או רביעית, אז עדיף כרגע לחכות. בינתיים הווינדוס הזה נחמד, הוא שימושי, הוא נוח לשימוש, מזכיר אחד על אחד כמו Windows 10, פשוט פה אנחנו רואים שונה, ואת הלוגו, כמובן, אתם רואים איך הלוגו נראה של הגבצים והכל פה ושם, אבל לפי מה שאני רואה זה אחד על אחד דומה, לא משהו שהם שילו פה כרגע, נכון עכשיו, יכול להיות שבעתיד הם ישנו או יעשו לזה עוד כל מיני פיתוחים חדשים וגרסאות. בסדר, אנחנו מחכים בינתיים. עד אז כאן, ואני אשים לכם את הקישור כדי שתוכלו גם לראות איך להתקין את זה למחשב שלכם.